טוב, צהריים טובים. הנושא שלנו זה נושא של הנושא הוא אחרית הימים, אבל כדי להתחיל עם אחרית הימים תמיד חז"ל לימדונו זכרו ימות עולם בינו שנות דור ודור, שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. אי אפשר לדעת מה יקרה בלי לדעת מה קרה, והרבה הדברים שאנחנו חושבים שאנחנו מכירים, כמו סיפור יציאת מצרים, אנחנו חושבים שאנחנו מכירים אותו לעומק, אז אנחנו מניחים בדיוק כי כמו שאומר הנביא מיכה, קימי מצרים מראינו נפלאות. אז כמו אנחנו כותב את זה פרק ז', קימי מצרים מראינו נפלאות. אז מה שהיה הוא שיהיה, כך כותב במשלה, כן? אז יש את החותמת שהארי הקדוש כותב, אהיה אשר אהיה. כי יש עניין שמה שהיה זה מה שיהיה. קימי מצרים מראינו נפלאות, יבושו כל הגויים מכל גבורתם, ישימו יד על פה. מה זה ישימו יד על פה? כמו שאתה עושה פתאום, וואו, בתדהמה, ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה, ילחכו אפר כזחולי ארץ, יבושו מכל גבורתם. אני רוצה לגוע לרגע בנקודה של טיפה של העתיד ולחזור אחר כך לעבר כדי באמת לחקור אותו טיפה יותר טוב. אבל אנשים אוהבים סיפורים. אז אני אתחיל עם סיפור קטן. ואני הייתי מהמקימים של רדיו קול ברמה. היה לי תוכנית שנקראת האמנתי כי אדבר. הזמנתי את מנכ"ל תנועת ערכים הרב יוסף וליס רעיון, איך הוא חזר בתשובה, איך מנכ"ל תנועת ערכים חזר בתשובה. והוא סיפר לי שביום כיפור הוא יחד עם החבר'ה שלו יוצא מהרצליה, הם סוחרי נשק, לוקח את האופנוע עם הגלשן שלו מאחורה, ולפני שהם הולכים לגלוש בחוף תל אביב, הם מחליטים להיכנס למסעדה טובה, מסעדה מבחינתם טובה, כן, בדיזינגוף, שהם מוכרת בשר לבן, לאכול ארוחה טובה, ואחרי זה הם הלכו לחוף לגלוש. והוא מספר שכשהוא הגיע להעמיד את האופנוע כדי להיכנס למסעדה, זה מסעדה שיש כמה מדרגות למטה, ובעצם המסעדה מאוד חשוכה, יש שם אורות אדומים, אבל האור היחידי שנכנס לתוך המסעדה זה האור שנכנס, אור השמש שנכנס מהדלת. והוא בא להעמיד את האופנוע, הוא היה האחרון שצריך להעמיד את האופנוע, ופתאום הוא רואה מישהו שחוזר כנראה בין שחרית למנחה, חוזר חזרה לבית הכנסת, כנראה הייתה הפסקה, הוא חוזר חזרה, אבל הוא מטלית על הראש, אדם מבוגר, והמבטים נפגשו, מסתכל בתדהמה, על וליס, על יוסף וליס, מסתכל עליו, הוא נדהם לרגע ממה שהוא רואה. וליס ראה שהאיש הזה ככה המום קצת מלראות אותו, אבל הוא לא מעניין אותו, לא מכיר אותו. נכנס למסעדה, כל אופנוענים תופסים שולחן, פתחו שולחן שם, הזמינו בשר לא כשר, ופתאום אותו איש עם זקן לבן, עם טלית על הראש, נכנס למסעדה. הוא יורד, וליס מספר לי, הוא יורד במדרגות וזה נראה כאילו משה רבנו יורד מהשמיים, כי מסביב קרני השמש, והוא עם טלית והוא נכנס לתוך המסעדה הלא כשרה הזאת, והם פשוט הזדעזעו מהמראה הזה. הוא ניגש לחבר שלי, תופח לו בגב ואומר לו, סליחה, אני רוצה לדבר עם ההוא, מצביע עליי, אומר לי רב וליס. אז האופנוען הזה קם, אמר לו, כן, אוקיי, הוא נבהל ממנו, כבר נתן לו לשבת. ואז הוא אומר לו, אתה וליס? הוא אומר לו, כן, מה, אני מכיר אותך? הוא אומר לו, אתה לא מכיר אותי, אבל אתה דומה שתי טיפות מים לסבא שלך. הסבא שלי? הוא אומר לו, כן, הסבא שלך, אתה דומה לשתי טיפות מים, אנחנו היינו באושוויץ ביחד. הסבא שלך היה הרב של הקהילה שלנו. אני רוצה לספר לך, אני ראיתי את סבא שלך ברגעים האחרונים שלה, לפני המוות, ורציתי לספר לך מה קרה. הוא אומר לו, תספר, תספר. אז הוא אומר לו, תראה,
הנאצים, זה היה כמעט לפני סוף המלחמה, לקחו את כל הקהילה במעגל, נשים, גברים, וסבא שלך היה רב שלנו. הוא היה איש חסד גדול, אבל לעצמו הוא היה קשוח. והעמידו, הקצין האס-אס העמיד אותו במרכז המעגל. דרך את הנשק, הצמיד לו את האקדח לרקה, והוא ביקש מאחד מהקצינים שם להביא כותלי חזיר, כאילו קערה עם כותלי חזיר. אמר לו, תשמע, יהודי טיפש. עוד מעט מסתיימת המלחמה. אתה תיסע לאמריקה, תקים בית, יהודי, תקיים מצוות, תעשה מה שאתה רוצה, אבל עכשיו אתה פה. תעשה מה שאני אומר לך, אם לא, אתה לא תקים בית ולא לך עתיד. אתה תאכל את מה שאני אומר לך. לפני כל הקהילה. אנחנו כבר התחלנו לבכות, כבר הבנו מי זה סבא שלך. אנחנו יודעים איך הוא התנהג כלפי עצמו. הוא היה איש קשוח מאוד. סבא שלך שם את היד על העיניים וצרח שמה ישראל. אנחנו כולנו בכינו. הקצין האס-אס חיכה עוד דקה, שתיים, ואני ראיתי איך סבא שלך צונח ומוסר נפש כדי לא לאכול בשר לא כשר לפני כל הקהילה. וכך הוא נרצח. אתה וליס, אני רק רציתי להגיד לך, היום יום כיפור, בתיאבון, הוא קם והלך. אומר לי, תשמע, אתה לא מבין מה זה עשה לי. זה זעזע אותי. מה הפער דורות? מאיפה זה בא? מה אנחנו יודעים? מה הם ידעו שאנחנו לא יודעים? איך הם היו מוכנים למסור את הנפש על משהו שאנחנו בזלזול ככה בשופי? ואז הוא ספר לי סיפור שלא, לא ציפיתי בכלל שהוא יספר לי. הוא אומר לי, טוב, ואז אני פשוט הלכתי לסמינר של ערכים, התחלתי להתעניין. אז הערכים היו עוד לפני שהרב וליס היה המנכ״ל שלו. החלטתי ללכת יחד עם אשתי לסמינר. ונכנסנו לסמינר, היה נחמד ובאמת התפעלתי מאוד. וכשיצאנו משם בדרך הביתה להרצליה, אמרתי לאשתי, תשמעי, אני הולך לשמור שבת. אז אומר לי, הרב וליס אומר לי, תשמע, אשתי אמרה לי, על גופתי המתה, אתה לא שומר שבת. אין כזה דבר. אנחנו עושים עכשיו, לא הרצליה, ניסה לרעננה, לאבא שלך, שיוריד אותך מהשטויות האלה. מה, אתה רוצה לשמור שבת עכשיו? מה, כל החיים שלנו הולכים להשתנות? אנחנו נהנים בשבת, יוצאים לבלות, איזה, אתה רוצה להרוס את השבת? בקיצור, מספר שהם החליטו לנסוע לרעננה. הרב וליס כדי, יוסף וליס כדי לקחת את התפילין שנמצאת אצל אבא שלו מהבר מצווה, שהוא הניח אותם פעם אחת ואחר כך הניח אותם בארון לעשרות שנים. והיא כדי לדבר עם אבא שלו כדי שיוריד אותו מהסיפור הזה. וכשהם הגיעו לרעננה, אז יוסף וליס מבקש מאבא שלו את התפילין, ואבא שלו התחיל לחפש ולחפש, והיא מנסה לדבר איתו, לא, תוריד אותו מהעניין הזה, הוא רוצה לשמור שבת, הוא רוצה לחזור בתשובה עכשיו, והאבא מחפש את התפילין ומחפש, וטוב, באיזשהו שלב, הבן אומר לו, תשמע, אבא לא נורא, אתה לא מוצא עכשיו, אני אבוא אחר כך, ואומר, לא, אני חייב למצוא. בסוף הוא מצא את התפילין שלו במונחים באיזה פינה בארון, הוא נתן לו את התפילין האלה, הוא אומר לו, מה, אתה הולך לחזור בתשובה? ואבא שלו פשוט חיבק אותו ואמר לו, אם אתה חוזר בתשובה, אני חוזר איתך בתשובה. והוא פרץ בבכי. אז הוא אמר לו, אבא, למה אתה בוכה? הוא אומר, למה אני בוכה? אני אספר לך למה אני בוכה. אני ניצלתי בזכות תפילין. מה קרה? ופה רב וליס פתאום מספר לי סיפור שלא התכוונתי שהוא יספר בכלל, כי באתי רק בשביל הסיפור האישי שלו, מספר לי את הסיפור של אבא שלו. גם אבא שלו היה באושוויץ. ומה שאבא שלו היה שובב, והוא היה מטפס כל הזמן על הגגות מלמעלה, כשהיו בודקים את המספרים כדי להוציא אותם למחנות עבודה, הוא היה למעלה על הגג, מסתכל מלמעלה. ופתאום, אחת מהפעמים, היה שם חתן וכלה, והם היו חתן וכלה צעירים מטרים, רק התחתנו, והחתן היה נראה לא טוב, היה נראה ממש ממש רזה, וממש כאילו, הם ידעו כבר בעין לראות מי שיוצא למחנה עבודה לא חוזר. הם ידעו כבר, במשקל כזה, ועבודת פרך, הם ידעו ש... ופתאום בחרו את החתן, והכלה נשארה, והיא מושיטה את היד ובוכה, וכולם ריחמו עליה, אבל מה הם יכולים לעשות? אבל הוא הסתכל מלמעלה, הוא היה שובב.
הוא ראה שהנאצים לא רואים, הוא ירד מהגג, ופשוט הוציא אותה מהשורה ונכנס במקומו למחנה עבודה. וכך באמצע היום הם מסתכלים על המספרים, הם מגלים את התרמית, הנאצים מגלים את התרמית, והחליטו לשים אותו בצינוק. שמו אותו בצינוק, יש שם עכברושים וכל מיני, וזה חשוך שם, באיזה צינוק חשוך ואפל, מגישים להם איזה מרק שחור, לא יודעים אם זה מרק שזיפים או מרק של לא יודע מי, מה יש שם בכלל, כדי, רק כדי לחיות את נפשם. והוא אומר, פשוט גיששתי בתוך החושך, ופתאום אני מוצא איזה משהו, איזה שקית כזאת, ואני רואה, זה התפילין. החלטתי להניח את התפילין, אז הוא הניח את התפילין בתוך הצינוק. רבותיי, זה סיפור אמיתי. מניח את התפילין בתוך הצינוק, הנאצים פותחים כדי לתת לו לאכול, רואים אותו עם תפילין ומחליטים להוציא אותו להורג, על הנחת תפילין. מכנסים את הקהילה, שמים אותו על שולחן, עם חבל על הצוואר, והקצינים הנאצים שם החליטו להתלוצץ. אז הם שואלים אותו, לפני כל הקהילה שם, כולם בוכים, שואלים אותו, מה אתה רוצה, מה הבקשה שלך האחרונה לפני המוות? כאילו, מה יהודי כבר יכול באושוויץ לבקש? כבר חבל התלייה על הצוואר שלו לפני המוות, מה הוא יכול לבקש? אז הוא ביקש להניח תפילין. אז הנאצים חשבו שאולי הם התחילו להתייעץ בינם לבין הצער, הם מוצאים אותו להורג בשביל תפילין, אז מה עכשיו יתנו לו להניח תפילין? הם החליטו להתייעץ, הם התייעצו ביניהם, החליטו, וואלה, זה הכי טוב, ניתן לו תפילין ונתלה אותו עם התפילין. זה יהיה חילול השם הכי גדול. אז בקיצור, הוא שם את התפילין, ופתאום הנאצים, משהו עובר עליהם, הם מחליטים שזה לא מתאים. והוא צועק לקהילה, כולם בוכים שם בקהילה ואומר להם, טיפשים, מה אתם בוכים? ניצחתי. כאילו, אני הולך למות בגבורה, אני הולך למות כגיבור, אני לא הולך למות אני מוסר, כן. והם לא אהבו את זה. הם החליטו להוריד את התפילין, שהוא יוריד את התפילין, התחילו לתת לו מכות, ופיצחו לו את הגולגולת, ופשוט הם היו בטוחים שהוא מת, תפסו אותו וזרקו אותו לקברי אחים. עוברים כמה שעות, 24 שעות, בין 24 שעות ל-48 שעות, הוא מתחיל להתעורר, הוא מתחיל ללכת על הגופות, חושך, לילה, הוא רואה עוד גופה אחרת, עוד מישהו שככה, על הגופות, הם הולכים אחד לקראת השני, זוחלים על הגופות, ועוזרים אחד לשני לצאת, ולברוח לכיוון הפרטיזנים. אז אומר לו, אבא של רב אליס אומר לו, אם אתה חוזר בתשובה, אני חוזר איתך בתשובה. וכך מנכ״ל תנועת ערכים חזר בתשובה. עכשיו הוא היה בטוח שהוא אשכנזי, כן, יוסף וליס, כשאני באתי להתראיין לעבודה בערכים אז בשעתו לפני הרבה שנים, אז הוא שאל אותי, אתה לומד אצל הרב עובדיה, אז רגע, יכול להיות שאתה אולי לא אוהב אשכנזים, כל מיני כאלה שאלות כאלה מוזרות. שנים אחרי זה, אולי הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב אסור, אני רוצה להגיד לך משהו. היה לנו סמינר בספרד, וגיליתי שווליס זה ספרדי, ושאני ספרדי, ושהיה שם מישהו בשם יוסף וליס, שאני אקרא על שמו, ששרפו אותו על קידוש השם בכיכרות בספרד. אני, אוקיי, רציתי להתאים אתכם עם סיפור קצר, זה היה סיפור קצר שהיה לי מנכ"ל תנועת ערכים, ואני רוצה באמת לגשת לעניין שלנו. בעוד הרב עשור, רציתי רק להגיד ישר כוח, ושאת הסיפור במלואו שמעתי מפיו של הרב יוסף וליס בערבית. כנראה באותה, אולי באותו שידור. זה היה בשידור ברדיו. בכל אופן, תודה. תודה רבה. הגמרא בעצמה במסכת סנהדרין שואלת, שאלו תלמידיו של רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? שאלה שכולנו שואלים אותה, מתי המשיח יבוא? מתי בן דוד בא? אמר להם רבי יוסי בן קיסמא, מתיירא אני שמא תבקשו ממני אות. אומר רש"י, שמי בתקופת התנאים הרי לא הייתה נבואה, ומי שאמר משהו לגבי העתיד, היה צריך לעשות אות ומופת שדבריו אמת, ולעשות שינוי סדרי בראשית. ואומר רש"י, מתיירא אני שמא תבקשו מניעות, אומר רש"י, כדי שלא ינקו מזכויותיו בעולם האמת. הוא עושה שינוי מעשה בראשית, הקדוש ברוך הוא ברא את הטבע, ברא את חוקי הטבע, רוצה שיהיה טבע בעולם.
אמרו לו, רבנו לא נבקש ממך עוד. אמר להם, כשיפול השער הזה ויבנה ויפול ויבנה ויפול ויבנה ויפול, ולא מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא. אמרו לו, רבנו תן לנו עוד. אמר להם, לא כך אמרתי לכם שלא תבקשו מניות. אמרו לו, רבנו אף על פי כן. ונתן להם סימן, אמר להם, העמיקו לי ארוני ביום פטירתי, כן, כן, תעמיקו לי ארוני, וביום פטירתי יהפכו מפמיאס לדם. אומר אמר שהמפמיאס מבניאס יהפכו להיות אדומים כדם. וביום פטירתו של רבי יוסי בן קיסמא הפכו מפמיאס מבניאס אדומים כדם. העמיקו לי ארוני שאין לך כל דקל ודקל בבבל של סוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל שאין סוס מדי אוכל בו תבן. ורש"י מסביר שבמלחמת גוג ומגוג מדדים פרס ומדי לכבוש את בבל וללוקדה, ונמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסיים, ומשם עולים על ארץ ישראל ולוקדים אותה. אין המילותיו של רש"י. למעשה הסוסים בתקופת הגמרא, אפשר היום לומר שזה טנקים, דקל, היו קושרים את הסוסים לדקל. זה חניונים, חניונים של טנקים. אין לך כל חניון וחניון בעיראק שאין טנק איראני חונה בו. ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל שאין סוס מדי אוכל בו תבן. אנחנו יודעים שהפרסים, יש להם אמונה. האמונה שלהם היא שהמתים עוזרים לחיים. ואם אתם זוכרים את אחמדינג'אד שדיבר על זה שהוא רוצה שהיהודים חוגגים את חג הפורים, הוא רוצה לחלל את הקברים של מרדכי ואסתר. אז הוא דיבר על זה וזה התפרסם, היו כתבות בעיתונים. הפרסים מאמינים שכל מקום שהם כובשים צריכים קודם כל לנתק את המתים מהחיים כדי שהמתים לא יעזרו לחיים. ולכן הם מחללים את הקברים. זה חלק מהתרבות שלהם, תרבות זוהר האסטרואניזם, זאת ההשפעה של זוהר האסטרואניזם על האיראנים. אין לך כל קבר בקבר בארץ ישראל שסוס מדי אוכל בו תבן, הכוונה היא שאומר רש"י שהופכים את הקברים, חיילים את הקברים, הופכים אותם לאבוסים, למה? למצבורי דלק, למה? לטנקים שלהם, לא יודע, אבל זה מה שרש"י אומר. ואז רש"י מביא את הפסוק במיכה, אז יתנם עד עת יולדה, ויתר רחב ישבונו בני ישראל, עת יולדה זה תשעה ירחים, תשעה ירחי לידה זה חבלי משיח. הגמרא ממשיכה ואומרת, עם הרב אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות בכל העולם כולו תשעה חודשים. ואז כולם מבינים איזה מלכות? פרסית, לפי ההקשר. האמת היא שזה לא נכון, זו טעות. למעשה דבריו של רב נאמרים גם במסכת יומא דף י'. רב אומר, עתידה פרס שתיפול לפני רומי תת חודשים קודם ביאת משיח צדקנו. זאת אומרת, אם בציר הזמן, יש לנו כאן נקודה בציר הזמן, משיח בן דוד בא, קחו תשעה חודשים קודם לכן, איראן נופלת לפני רומי. מי זה רומי? תכף נדבר. מאיראן, פרס, אנחנו יודעים ש... פרס שינתה את השם שלה ב-1939 מפרס לאיראן, איראניאן, גזע הארי, הם הזדהו עם היטלר. הם סבורים שהם ארים, שהם לא ערבים. והם צודקים. הם צודקים. הייתה תנועה, לפני כ-3,000 שנה, הייתה נדידת השבטים הברים מבווריה, גרמניה, והם עברו, כן, דרך יוון, הגיעו לאזור... לאזור פרס, חלק מהם נשארו שם וחלק המשיכו לאזור הגנגס, למעשה הם בעצם ארים, וזה בדיוק העניין של המן הרשע, שהמן, איך ייתכן, מה עושה עמלק, מה עושה נכדו של הגג העמלקי בפרס? התשובה היא, כן, הייתה נדידת השבטים, העמלקים מבוואריה גרמניה, והם הגיעו עד לשם, השבטים הברי ברים, כך קוראים להם בספרי ההיסטוריה. הערבים והגרמנים התערבו ויצרו את העם היהודי, נכון? למעשה הזוהר כותב שסנחריב הרי בלבל את האומות, אז אם כן, איך אפשר לזהות את עמלק? או איך אפשר לזהות את האומות, מי זה אדום ומי זה ישמעאל? התשובה היא כבר, זה לא הולך לפי הביולוגיה, זה הולך לפי האמונה. מישהו מוסלמי, גם אם הוא אמריקאי, הוא כבר בגדר ישמעאל. ואם הוא מאמין באמונת הנוצרים, הרי זה אדומי, כך כותב גם דון יצחק אברבנאל בספר ישועות משיחו. ולכן גם כן, הרעיון של עמלק זה מי שבאמת נוהג כמו עמלק לפי השקפת
את העולם העמלקית, כן? מה זאת אומרת? צהבו ניחי דבורים דרכו כי יש קוצים, כמו שדבורה הוקצת והעוקץ שלה נכנס, אבל הוא חד כיווני. הוא לא יוצא, זאת אומרת, היא מתה, היא יודעת שהיא תמות אם היא תעקוץ, אז היא על מנת כן היא עוקצת. אותו דבר גם מי ששם חגורת נפץ ורוצה להרוג יהודי, אבל הוא יודע שהוא ימות, לא משנה, הוא מתפוצץ, הוא מוכן להרוג, אז זה בגדר של עמלק. אז הזוהר כותב שהעמלק נכנס גם לישמעאל וגם לאדום, ולמעשה יש עמלק בישמעאל, עמלק באדום. אנחנו רק כדי לתת לכם טיפ טיפה כיוון, אז אם אתם זוכרים את המפגש בין חאג' אמין אל-חוסיין ב-1941 עם היטלר, עם אח שמו שם זכרו, אז למעשה כל החוקרים שואלים איך ייתכן שהוא עובר בתוך גדודי האס-אס והוא מצדיע את ההייל היטלר במו על יד, ככה בהושטת יד, והוא לא מקבל כדור בראש. הרי רק מי שארי, מגזע ארי, היה יכול לעשות את זה. ומי שלא היה מגזע ארי, היה חוטף כדור בראש אם הוא היה עושה כזה דבר. הוא עובר יחד עם היטלר בתוך גדודי האס-אס, והיטלר מכבד אותו. ואחר כך התברר שפרופסורים למיני ברחבי העולם שחקרו את הנושא הזה, גילו, ויש סרטי תעודה שמדברים על זה, שיש מכתב שכתב היטלר לחאג' אמין אל-חוסיין, המופתי של ירושלים. הוא כותב לו, נצור את הסוד הזה בלבך, המטרה היא השמדת היהודים. אני אתחיל, אם אני אצליח, אני אצליח, אם אני לא אצליח, אתה ממשיך. למעשה, ב-1942 המופתי מכנס מכל מדינות ערב לאלבניה גדודים ערביים, הנאצים מאמנים אותם, הם הופכים להיות הנאצים, העמלקים בתוך ישמעאל, ואחרי סוף מלחמת העולם השנייה, 1945, כן, 1946 משפטי נירנברג, תולים את הנאצים, כן, אבל למעשה, 1945 כבר מסתיימת המלחמה, הם חוזרים לארצותיהם, וזה הביצים העמלקיות שהבקיעו אחר כך בתוך העולם הערבי, וכל ארגוני הטרור למיניהם. מי שראה, לא, אני יודע שזה לא לכם, אבל שתדעו, באלמנאר ואלג'זירה וכל הרשתות הערביות, שלצערי מדינת ישראל הרשתה עד עכשיו לשדר מפה, מתוך מדינת ישראל, נגד מדינת ישראל, או לא משנה, נגד העם היהודי למעשה, אפילו מתוכנו. אבל למעשה אלג'זירה ואלמנאר פתאום מספרים כל מיני סרטונים, שחקנים ערבים שמתחפשים לחרדים כאילו בסרט, והם כאילו באים בלילה בחושך למחנה פליטים לקנות איזה ילד ערבי כדי לקחת אותו, ואז הם מראים לציבור שם שזה מיליונים, לא מיליארדים, כן? איך במרתף היהודי שוחט אותו ומרכז את כל הדם שלו בקערה כדי לעשות מצות לפסח. עלילת הדם הזאת לא מתאימה לערבים, היא מתאימה לפולין, מתאימה לאירופה, זה טרנספורמציה, זה אנטישמיות שעברה מאירופה לתוך העולם הערבי. אז למעשה אנחנו יודעים שכאן ארגוני הטרור האלה שנמצאים בתוך העמלק שנמצא בתוך ישמעאל, הממשק שלו היה עם היטלר ב-1941 דרך המופתי. אגב, רק לידיעתכם, ב-1929 המופתי, עוד לפני קום מדינת ישראל, כתב חוברת ובו כותב, הר הבית שם היה מקדש שלמה המלך, והוא מודה בזה לחלוטין, בלי שום בעיה, כי לא הייתה עדיין התמודדות מול מדינת ישראל. אבל אחרי שקמה מדינת ישראל, הוא כמובן, הערבים מכחישים את זה, ומנסים למצוא או להשמיד ראיות, או כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים למיניהם. אבל בואו ניגש לענייננו. הנקודה שרוצה לומר, בסופו של דבר, למעשה, האיראנים, כן, כפי שהגמרא מספרת, נכון, הם עתידים ליפול 9 חודשים לפני ביאת משיח צדקנו, לפני הרומאים. אתה לא מדבר מי זה הרומאים, אבל רב במסכת יומא כותב, עתידה פרס שתיפול לפני רומי 9 חודשים קודם ביאת משיח צדקנו. והגמרא שואלת, מה פתאום? איך זה יכול להיות? בנויה ביד סטורי, מה, מי שבנה את בית המקדש זה הפרסים. כה אמר השם לכורש משיחו, אתה תבנה את ביתי, נותן את כלי המקדש לעזרה ונחמיה לבנות, יש להם זכויות לפרסים, הם תמכו בבניין בית המקדש השני, למרות העיכוב של השומרונים, של שינו עליהם, שהם רוצים לבגוד, וזה 18 שנים של עיכוב, אבל בסופו של דבר, באדר יאווה שבן של אסתר המלכה, ונותן ומשחרר מתחיל את הבנייה. בניית בית המקדש, אז הפרסים תמכו בבנייה, נתנו את כלי המקדש, אז הם יפלו בידי הרומאים שסתרו והחריבו את בית המקדש? הגמרא אומרת, אין, גזירת מלך. כן, גזירת מלך. זאת אומרת, גם בעל הטורים כותב, על פני כל אחיו נפל,
אז הוא כותב, ישמעאל הוא הנופל האחרון. הוא הנופל במלחמה האחרון, כן? זה ישמעאל, לפני מי הוא נופל? הוא נופל לפני רומא, כפי שאנחנו רואים את דברי הרב, הוא גם תנא וגם אמורא, ואנחנו בדרך כלל בעניינים מהסוג הזה, הם מסתכלים על דברי רב, כי הוא גם תנא וגם אמורא. הוא חי כ-400 שנה. הגאולה היא בשורה טובה, אבל לכאורה הדרך היא דרך חתחתים. תארו לעצמכם חס וחלילה, השם ישמור, שהאיראנים כביכול כובשים פה. מה יהיה? אז למעשה, אני רוצה רק להגיד לכם, לדברי הגמרא, כן? לכאורה, מה? דברי הגמרא? נבואה טובה, אין הקדוש ברוך הוא חוזר בו, אבל נבואה רעה, הקדוש ברוך הוא חוזר בו. אנחנו רואים את זה ביום כיפור, אנחנו בהפטרה, קוראים את ההפטרה של יונה הנביא, איך שהקדוש ברוך הוא בעצם סולח לננווה ולא הופך אותה בגלל שהם עושים תשובה. אז זה הכל תלוי בתשובה, כן? תלוי עם... העניין הוא שהרמב״ם כותב, נבואה רעה, הקדוש ברוך הוא כן חוזר בו. נביא שאמר נבואה רעה, כמו הנביא יונה, על העיר ננווה נהפכת, ועוד 40 העיר ננווה נהפכת, אבל היא לא נהפכה, מכיוון שהם עשו תשובה. השם אל רחום וחנון, ערך אפיים, רב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, אבל נבואה טובה אין, הקדוש ברוך הוא חוזר בו. איפה אנחנו רואים שנבואה טובה, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו? אז אנחנו יודעים שדניאל נמצא בשנת ה-51 לגלות בבל. והוא למעשה מתחיל עם עצומות, אנחנו רואים את זה בשני וחמישי, זה מפרק ט' בספר דניאל, מתחיל לבכות על בית המקדש, כן, כל מה שאנחנו רואים בתחנות. למה? כי דניאל היה סבור שעברו 70 שנה, כי יש שני נבואות לנביא ירמיה, של נביא ירמיה. נבואה שבבל תחרב אחרי 70 שנה, ונבואה שעם ישראל יהיה בגלות 70 שנה. דניאל היה סבור שהנבואה של הנביא ירמיה של גלות בבל, ושל עם ישראל שבבל תחרב אחרי 70 שנה. והנבואה שעם ישראל יהיה 70 שנה בגלות, זאת אותה נבואה, זאת אומרת שברגע שנחרבת בבל, עם ישראל צריכים לחזור, הסתיימו 70 שנה. וזה היה בעצם שנת ה-51 מחורבן הבית. כי הוא ספר מרגע שנבוכדנצר נכנס לירושלים, שזה היה 18 שנים קודם. 18 שנים והסתיימה שנת ה-51, הוא כבר בתחילת שנת ה-52, הוא כבר סופר 70 שנה ואומר, רגע, ריבונו של עולם, אתה לא מחזיר אותנו חזרה לארץ ישראל? או, אני יודע מה קרה. כנראה חטאנו גם בבבל. ומה שכתוב בפרשת הקללות, ויאספתי שבע על חטאותיכם, אז אנחנו היינו צריכים להישאר בבבל, עכשיו צריכים להישאר בבבל 70 כפול 7, שזה 490 שנה. הוא מתחיל לבכות ואז מתגלה אליו גבריאל. הוא אומר לו, איש חמודות אתה, אבל דע לך, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו מנבואה טובה. אמר לכם אחרי 70 שנה, אתם חוזרים אחרי 70 שנה. אבל 420 שנה כדי להשלים ל-490, 70 כפול 7 זה 490, כדי להשלים, כן, כי חטאתם בבבל, אתם תהיו בארץ ישראל בגלות. בארץ ישראל בגלות יבואו היוונים ויחריבו לכם, יבואו רומאים. למה? לאתם חטאת ולהביא צדק עולמים ויחרב לכם בית מקדשכם, ולא יבוא משיח בתקופה הזו. ובדיוק באותה תקופה גם מגיעה הנצרות, ואנחנו יודעים שזה בעצם יימח שמו שם זכרו אותו איש, הוא משיח שקר. למה? כי הוא בא בזמן הלא נכון, כי בזמן הזה כבר אנחנו יודעים שנגזרה גזרה בגלל שחטאנו בבבל ויאספתי שבע על חטאותיכם, ולמעשה אנחנו צריכים לחזור לארץ ישראל כי נבואה טובה, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו, אבל הקדוש ברוך הוא אלוקים אמת, אז אנחנו נהיה עוד 420 שנה, אבל אנחנו נהיה תחת הגזרה שלא יבוא לנו משיח וחרב בית המקדש ולאתם חטאת ולהביא צדק עולמי. נבואה טובה, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו. ונבואה רעה, הקדוש ברוך הוא חוזר בו. עכשיו, הדרך היא לכאורה הדרך רעה. אני אשאל שאלה אחרת. שימו לב, התלמוד נכתב לפני 1500 שנה, רבינו ורב אשי. אבל אם תלכו עוד אחורה, הדברים נאמרו עוד הרבה לפני. איך ידע הגמרא להגיד שנחזור לארץ ישראל? ואחר כך יגיעו האיראנים, והם יכבשו את בבל, ותהיה מלחמה בין של 7 שנים,
כן? בין עיראק לפרסים, והפרסים יהיו רלוונטיים באחרית הימים, והם ינסו להשמיד אותנו. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, נשים וטף, יום אחד עם פצצת אטום. הרי זה הגדר של המלאק. איך הגמרא יכלה לומר לנבואה והתגשמותה מעבר לזמן? כן, אנחנו, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, ואתם הרי ישראל, ענפיכם תיתנו, פיריכם תישאו, למי ישראל, אגב, קץ. זה לא התחלה, זה לא התחלה, אלא זה קץ. קץ הגלות, כן? אז הנקודה שהגמרא ידעה לומר לנו מראש, מי ששולט בהיסטוריה, יש לו ידע ושליטה בהיסטוריה, יכול לומר אותה מראש. מי יגיד זאת לכם מראש? יש פה ידע ושליטה. הנקודה היא שהרמב״ם כותב על הגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיק ה', דבר מעניין. יש מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע, באמת תלויה הגאולה, למה עם ישראל זכאי לגאולה? אז רבי אליעזר אומר, דיו לאבל שיעמוד באבלו, כן? מספיק שעם ישראל סבל, אינקוויזיציה, שואה, רדיפות, אילות דם, מסעות צלב. הקדוש ברוך הוא בוא איתו חשבון לפני משפט העמים, הוא ניקה אותו למשפט. אז בזה עם ישראל זוכה לגאולה, שלא זוכים אומות העולם. בא רבי יהושע ואומר, אם עם ישראל עושים תשובה, נגאלים. שואל את הגמרא, וכי אם לא יעשו תשובה, הם לא יגאלו. אז אומרת הגמרא, אלא מלמד שמעמד להם מלך שגזרותיו קשות כהמן, ושוב פעם חוזרים לפרס, ושוב פעם המן, שגזרותיו קשות כהמן, ועושים תשובה. אומר הרמב״ם על פי הגמרא הזאת, במסכת סנהדרין דף צדיק ה', כן? שמובטחים ישראל שעושים תשובה בסוף גלותם. מובטחים ישראל שעושים תשובה בסוף גלותם. זאת אומרת, יש לנו את 100% שבסוף הגלות עם ישראל עושה תשובה. איך הם יעשו תשובה? אוקיי, יש אפשרות שהם יעשו תשובה כמו שזה במצרים, בתה על שבעתם אל האלוקים מעומק הצרה, אבל יש אפשרות אחרת. כמו שאומר האור החיים הקדוש, כיבס ביין לבושו או בדם ענבים סוטו. מה זאת אומרת כיבס ביין לבושו ומה זה בדם ענבים סוטו? כן, כיבס ביין לבושו את החטאים, את הבגדים המלוכלכים, את הבגדים הצועים, על ידי עינה של תורה, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה, תורת הסוד. על ידי זה שאנחנו באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. ספר הזוהר, על ידי חוכמת הקבלה, על ידי אהבת השם, על ידי היין, כן? הביאין בית היין ודגלו עליי אהבה, בדרך של אהבה. או על ידי תשובה, ואם לא, בדם ענבים סוטו. כמו שדורכים ענבים בגת עם מגפיים, אתה דורך את הענבים ככה, ואז ניטס דמם של הענבים, כן? אז זה אחד או זה או זה. זאת אומרת, הסבל והאיסורים משלימים לתשובה. לפי זה יוצא שיש בחירה לכלל ישראל. אם עם ישראל עושים תשובה 30%, מה יקרה? הם יסבלו 70%. כי צריך להגיע ל-100%. ואם עם ישראל עשו תשובה 50%, הם יסבלו 50%. מה קורה אם עם ישראל עושה תשובה 80%? סבול 20%. הוא עושה תשובה 100%. היום אם בקולות תשמעו, כל הסרט הזה מתבטל, כל הגזרה הרעה מתבטלת. אז זה כתוב במסוף מסכת סוטה, ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. הגאולה תלויה בתשובה. מה זאת אומרת? כל אחד ואחד, כמה הוא יסבול, כמה הוא עושה תשובה, זה כמה הוא לא יסבול. כמה הוא לא עשה תשובה, זה החלק שהוא כן יסבול. כי צריך למרק אותנו לעולם אחר, לעולם החדש. אני רוצה להגיד לכם, לפני שאני ממשיך, נחזור לרגע להיסטוריה. כשמשה רבנו, כשעם ישראל יוצא ממצרים, אז אולי באמת נתחיל, אני אתחיל את זה קצת לפני כן. מקובלים אומרים שהקדוש ברוך הוא מבריאת העולם, כן? הקדוש ברוך הוא מעריך הפה וגבי דילה. כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב, מאוי, כך אומרים חז"ל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אלוקים אמת. אי אפשר שאלוקים אמת רק יעשה חסד. חסד, אבל הוא לא אמת. יש חסד של אמת, אבל יש חסד שהוא לא אמת. אלוקים אמת. וזה הרעיון של קורבן. כן? קורבן, מצד אחד אתה מקריב קורבן,
נכון, אז באמת יש פה בהמה שמתה והיא נשחטה, כדי שאדם החוטא יראה מה הוא היה צריך לעבור, אז זה בעצם החלק של מידת הדין, אבל החלק של מידת החסד זה שלא הוא עובר את זה, אלא שמי שעובר את זה, זה הבהמה, ושהוא יראה ויחזור ויעשה תשובה. אז הקדוש ברוך הוא גם חסד וגם אמת. כי חסד ואמת יקדמו פניך, אנחנו צועדים, כן, איך, מה זה חסד ואמת יקדמו פניך? רגל אחד חסד, רגל ימין חסד, רגל שמאל אמת, חסד ואמת, חסד ואמת, ככה צועדים, כי חסד ואמת יקדמו פניך. אז הקדוש ברוך הוא באמת מבריאת העולם התנהג ב-13 מידות הרחמים כלפי כל האנושות. וכל הדורות הלכו והחטאו והחטיאו, ושוב פעם דור הפלגה ודור המבול ודור סדום ועמורה וכל הדורות. אז כשהקדוש ברוך הוא בסופו של דבר סילק את אומות העולם מהתוכנית הגאולה, כי יעקב בחר לו יא ישראל לסגולתו במעמד הר סיני, ועם ישראל היה מיועד לצאת ממצרים ולעמוד 50 יום אחרי זה, אנחנו סופרים כרגע את העומר, 50 יום אחרי זה במעמד הר סיני, פסקה זו המתם, זהו תקנו את החטא של עץ הדעת, וזהו, מכאן משה רבנו הגואל, לפי התוכנית של הלוחות הראשונים, הוא צריך להכניס אותן לארץ ישראל, לבנות את בית המקדש, ונגמרה ההיסטוריה. והנה הגאולה. אבל, עם ישראל חוטא בעגל. ובחטא העגל, שוב פעם, חוזר החטא של עץ הדעת. זה בדיוק אותו חטא. ולמעשה, תכף נסביר למה זה אותו חטא. אבל, ולמעשה הקדוש ברוך עכשיו מעריך הפה, אבל הוא גבי דילה, נותן לנו 13 מידות רחמים, מעריך איתנו עד ביאת משיח צדקנו, כדי שנתקן את החטא של חטא העגל. חטא העגל לא כל כך מובן להרבה אנשים, אבל בוא ננסה להסביר בדיוק מה קרה שם, כדי שנוכל להבין אחר כך את ההיסטוריה, את העתיד, כי מה שהיה הוא שיהיה, יהיה אשר יהיה, כי במצרים הראינו נפלאות, אז אי אפשר להבין את העתיד בלי להבין את העבר. כי מי שאין לו עבר, אין לו עתיד. דעו לכם שכאשר עם ישראל יוצא ממצרים, אומר הזוהר, שגם ערב רב עלה איתם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיצאו ערב רב. ומשה רבנו מתעקש בו, למה? ריבונו של עולם, מה, הם ראו את כבודך, ראו 10 מכות, והם רוצים להתקרב אליך, למה אתה לא מאפשר להם? הקדוש ברוך הוא שותק, אומר הזוהר. מה הקדוש ברוך הוא יודע שמשה רבנו לא יודע? שערב רב לא מאמין בקדוש ברוך הוא. הערב רב סבורים שמשה רבנו מחשף יותר גדול מפרעו. הם לא מאמינים בכלל שהוא מדבר עם אלוקים. ואם פרעו הקים אימפריה כזאת גדולה במצרים, בטח משה רבנו הקים אימפריה עוד יותר גדולה. וערב רב בעצם כל עניינו זה כוחי ועוצם ידי. ואם משה רבנו ניצח את פרעו, אז הולכים עם הכוח. גם בדורנו. והערב רב לא היה בתוך הדגלים ובתוך המחנות, הוא הזדחל מאחורה. והוא סבל את המדבר, אולי בתוך ענני הכבוד. והיה ויכוח, לא ויכוח פוליטי, ויכוח דתי, בין עם ישראל, עם הקודש, לבין הערב רב. הערב רב אמר, סליחה, משה רבנו הוא מחשף, הוא משתמש כנראה בכוחות אסטרולוגים, בכוחות כוכבים ומזלות, באקום, עובדי כוכבים ומזלות, וככה הוא ניצח את פרעה. ועם ישראל אמר, פתאום, הוא נביא, נביא השם, הוא דבר באספקלריה מהירה, הוא אבי הנביאים, ומה שקרה כאשר משה בושש לבוא, נראה זו בשש שעות, הם טעו בספירה בשש שעות, כי אומר להם שארבעים ורבים לילה הוא חוזר, הם סופרים לא נכון, באים הערב רב בטענה עם משה רבנו, הוא באמת מדבר עם אלוקים, אלוקים לא יכול לטעות בשש שעות, כי אלוקים ברא את ציר הזמן, הוא ברא את העולם, הוא לא יכול לטעות בשש שעות, אז אם כך, אם משה רבנו דיבר עם אלוקים, אז, ואנחנו רואים לכאורה שהוא טעה, כשהוא מאחר בשש שעות, אז הוא תחת הגורל, הוא תחת הזמן, הוא תחת הכוכבים והמזלות, סימן שהוא מחשף, והוא לא בכלל שליח השם. ואז הם עושים תבנית שור אוכל עשב, ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה רוצים? האנשים האלה רוצים תבנית שור אוכל עשב. למה לא תבנית פיל, ולמה ג'ירפה, ומה קרה להם פתאום? והתשובה היא, שימו לב, תשובה שבאמת לא עומדים עליה הרבה בספרים, אבל זה בדיוק העניין. במצרים העתיקה, הם האמינו בתלה. מה זה התלה? בהורוסקופ של חודש ניסן,
שזה התלה, שהוא הבכור של המזלות, לכן הייתה מכת בכורות. כדורך הוא יקרא את הבכורות, הם סבורים שהבכורי מצרים מקבלים מהתלה, לכן היה צריך לשחוט את התלה, להקריב אותו קורבן, דרך כוכב מיעקב, לא קסם מישראל, עם ישראל מעל הכוכבים, מעל המזלות, נצח ישראל, לא ישקר, לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. אז פשוט הגיעו המסקנה ערב רב, למסקנה שכנראה פרעותה, הוא מחשף, אבל הוא מחשף בכיר, אבל כנראה התלה הוא לא הבכור של המזלות. אלא הבכור של המזלות זה דווקא חודש אייר, השור של חודש אייר. אז הם עשו תבנית שור אוכל עשב, ואמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו לך מארץ מצרים, בכוח האסטרולוגי הזה, בכוח הכישוף של הכוח האסטרולוגי הזה, הוציא משה רבנו את ישראל ממצרים. אבל זה מתאים לערב רב, זה לא מתאים לעם ישראל. עם ישראל, החטא שלו היה אחר. החטא של עם ישראל היה, זה שהם פשוט לא רצו את ההנהגה של שם הוויה, שמשה רבנו שפתאום קופץ מפה לשם, ועושה ניסים, וקורע את הים, ומכות, והכל נראה מעל הטבע, כאילו נותן פתחון פה לערב רב, להגיד שיש פה כישוף. לא רוצים את זה, אנחנו רוצים את ההנהגה של יוסף, הנהגת הטבע, קרני ראם קרנב, והם עמים ינגח, שור, כן, הסמל של יוסף, הנהגה בדרך הטבע אנחנו רוצים. לא רוצים את ההנהגה הזאת של אור פניו של הקדוש ברוך הוא, אלא הנהגת אסתר פנים. ואנחנו אומרים, זובח לאלוהים יוחרם, בלתי להוויה לבדו. זה הטבע, הנהגת הטבע זה הנהגת אסתר פנים, זה המטאפורה. כן? זה המסכה. כן? אנחנו אלוהי המסכה לא תעשוני מדי, לא צריך לתקע עם החיצוניות, אלא פשוט שם הוויה, זה הפנימיות, זה הפנים. אור פניו של הקדוש ברוך הוא. אז הערב רב, כל הסיפור, עכשיו, מכיוון שהחטא של האדם הראשון חזר, כיוון שהם הפעילו את הדעת שלהם, והם החליטו שהם ידענים, הם משתמשים בדעת שלהם, מה טוב להם, מה לא טוב להם, הם לא מקבלים מהקדוש ברוך הוא, לא מבטלים את הדעת, אז זה חזר אחרי עץ הדעת. ולכן המצוות פרה אדומה היא בסופו של דבר מצווה שהיא לא מובנת כל כך. אז זה שני שערות קטנות, מה יש לה מיליארדים של שערות, מה פתאום, אז תוריד שני שערות, מה העניין? לא, לא, זה מעבר לדעת, זה לא, החטא הוא היה בחטא עץ הדעת, לא להשתמש בדעת, זה מעבר לדעת, משיח גם כן מעבר לדעת, כמו שאמרת הגמרא מסכת סנהדרין, הקרב, משיח, מציאה, כן? אז זה תיקון לחטא עץ הדעת, המצווה, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. הנקודה היא שחזר חטא עץ הדעת, מה העניין שעכשיו לפי התוכנית של הלוחות השניים, אחרי שמשה רבנו משבר את הלוחות, מה צריך לעשות? מכיוון, אומר רבי יעקב בוחצר בספר המחשף הלבן, מכיוון שעם ישראל היו בדור הפלגה, והם היו בדור המבול, והם גם היו בדור סדום, והם היו, כן, בכל זאת בדור אנוש, הם צריכים לחזור, הם היו צריכים, עכשיו, הם תקנו את הכל במצרים, כן? כל הבן הילוד ההורה שליחו, זה תיקון למבול. כן, תבן ובלבנים וכל עבודה בשדה, זה היה תיקון דור הפלגה, וכן זה הדרך. זה שהנוגסים צלפו בהם, זה היה תיקון לדור סדום. הם היו נתונים תחת נשמות מאוד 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 רעות, מדורי דורות, אבל הם היו שבועים גם כן תחתם. הקדוש ברוך הוא תיקן את הנשמות הללו במצרים, מקור ההיתוך, הופך אותנו לעם. אבל עכשיו צריך תוכנית שנייה. אנחנו צריכים להיכנס לארבע גלויות, כנגד אותם ארבעה דורות, לפי הלוחות השניים, ולעבור את גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון, גלות אדום, ארבע גלויות. כדי לתקן לפי התוכנית של הלוחות השניים. ולמעשה, אני אגלה לכם טיפה מאחורי הפרגוד, מה התוכנית של הרשעים ואיפה היא הולכת להיכשל. התוכנית של הרשעים, למעשה ספר שנקרא Moral and Dogma של אלברט פייק, בונה חופשי בדרגה 33, הוא נחשב למחשב בכיר, והוא בעצם האנציקלופדיה של הבונים החופשיים. הוא כותב ב-1870, הוא כותב משהו שהיה לכאורה נראה כמו נבואה היום, אבל בעצם זה לא נבואה, אלא פשוט הם פועלים לפי התוכנית שלו, לפי השיטה שלו. תפרוץ מלחמת העולם הראשונה. ואז ימותו מיליונים.
יהיה מאזן אימה בין הגוש הסובייטי, ברית נאטו לברית ורשה, מאזן אימה. אחרי מלחמת העולם הראשונה, יקום איחוד הלאומים כדי לנסות לפתור את הבעיה שנוצרה מלחמת העולם הראשונה, כמובן שהם לא יצליחו. תהיה מלחמת העולם שנייה, זאת אומרת, 1870, לפני מלחמת העולם הראשונה. מלחמת העולם הראשונה, 1912, 1913, 1914. ופרוץ מלחמת העולם שנייה, ואז פשוט הבעיה תהיה של כל האומות, תהיה כל כך גדולה, האומות עוד יותר אנשים. ואיחוד הלאומים יצטרך להפוך להיות האומות המאוחדות. ואז תקום מדינה יהודית במזרח התיכון. והתפקיד שלנו זה לסכסך אותם, את ראשי הציונים ומנהיגי היהודים עם האסלאם, שהרגו אחד את השני. אנחנו נאשים אותם, אנחנו נאשים אותם בפשעים נגד האנושות, ונקים סדר עולמי חדש בירושלים, ונהפוך את ירושלים לבירה של הסדר העולמי. סדר עולמי חדש, שלטון עולמי שישלוט בכל העולם כולו. להזכיר לכם, עם הרב, אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות בכל עולם כולו 9 חודשים. איזה מלכות? מלכות רומי. צריך להבין מה זה רומי. רומי זה לא הנצרות. הנצרות כבשה את רומא, כבשה את הוותיקן, והיום אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מה שקרה, מה שקורה, כל הסמלים שיש שם בתוך הוותיקן, מ-2013, כשהאפיפיור הקודם התפטר מתפקידו, כן? ונכנס חוכא ברגוליו, האפיפיור הנוכחי, הוא בעצם, יש שני אפיפיורים בוותיקן, אפיפיור שחור ואפיפיור לבן. אפיפיור לבן זה הנוצרות הקתולית שמאמינה בתנ"ך בצורה מעוותת ומאמינה שימח שמו שם זכור הבן של אותו, של חס וחלילה ששם הוויה, אפרה לפומיו, אבל האפיפיור השחור מאמין בסמך מם. הוא מאמין שישו הבן של הסמך מם, זה אולי החלק שאנחנו כן מסכימים איתו דווקא, כן. אבל לא משנה, אבל הם לא חולקים שהבן של האל העליון זה יימח שמו שם זכרו, הם רק שואלים מי זה האל העליון, אחד אומר זה השטן, השני אומר זה אלוקי התנ"ך, ובזה הם חולקים. הוותיקן אף פעם לא נכבש על ידי האפיפיור השחור. כל ההיסטוריה של הוותיקן, תמיד תמיד הנצרות הקתולית הקלאסית שאנחנו מכירים, היא שלטה בוותיקן, ב-1913 הייתה החלפת משמרות. בנדיקטוס ה-16, התפטר מתפקידו, אם אתם זוכרים, ונכנס חוכא ברגוליו שהוא מהקו השחור שמאמין בסמך מם. ואגב, האיש הזה הוא איש רשע מאוד, שפכו אותו לפאפה, כן, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אחרי השואה, אפילו כבר לקראת סוף השואה, כבר לפני משפטי נירנברג, הוא הצליח להבריח, כן, בנתיב העכברים, את הנאצים לארגנטינה כדי שלא יביאו אותם למשפטי נירנברג. ואחר כך בשנת 76 עד 73 הייתה מלחמה, the dirty war, מלחמה מלוכלכת, שבה הוא תמך בחונטה, במאפיה, והמון אנשים נרצחו ועונו ונעלמו, ובעצם הוא היה השם. אז בשנת 1995 היה כתבי אישום נגדו, אבל הוותיקן יודע למחוק את הכתבי אישום, הפוך אותו לאיזה פאפה טוב, והוא בעצם פושע רציני ביותר. אז הוותיקן, אז הנצרות עכשיו נכבשה מחדש, בתחילת ההיסטוריה, כן, תקופת קונסטנטין, רומא נכבשה על ידי הנצרות. לא משנה שחכמי ישראל היו, ידם היה בדבר, ואני לא אכנס לזה כרגע, הם שלחו אש בשדה אחר, כן, זה מופיע בספר עמק המלך, של רב נפתלי בחרך מגורי הארי, שהוא כותב שהיה מישהו שקיבל על עצמו מהסנהדרין ללכת ולהעביר אש בשדה אחר ולהעביר את הנצרות שהתפתחה פה כגייס חמישי, כסוס טוריאני, כדי להרוס את היהדות ולקחת את זה לרומא כדי להרוס את רומא. אבל לא משנה, עכשיו בתהליך הפוך, רומא כובשת חזרה, הם עובדי אלילים, פגנים. ולמעשה, איך אני יודע את זה? תשאלו, מה פתאום, איפה אתה בקיא בזה? מה לך ולכל העניין? אז אני יכול להגיד לכם שהיה לי ויכוח עם נזיר ממנזר לטרון, בן 65, תואר דוקטור באוניברסיטה, דובר 7 שפות. אני נכנסתי איתו לוויכוח, והצלחתי להוציא אותו.
אחרי 42 שנות נזירות, הוא היה למעשה יהודי, שגדל בארגנטינה, הוא לא ידע בכלל שהוא יהודי, הוא גדל כגוי, אחר כך התברר שהוא יהודי, ובעצם הוא בא וגר אצלי והפכתי אותו להיות חברותא שלי, ולמדתי איתו ילקוט יוסף ומשנה ברורה, ונתתי לו שחור לבן, בגדים של... התארח אצלי במשך חודשיים בבית, יצאנו אותו מהמנזר. אז הוא גילה לי, הוא חבר של האפיפיור הנוכחי, הוא מספר, מספר לי את כל הכשלים של הוותיקן, וכל מה שקורה שם. אנחנו נמצאים בעידן שבו רומא זה בעצם כל ה, מה שהם מכנים בשם אילומינטי, הפרי מייסון, הבונים החופשים שמאמינים, שעובדים בעבודה זרה ומאמינים, רוצים ליצור דת עולמית אחת, שהיא, שהדת הזאת היא לוסיפריאנית, היא בכלל לא, לא הדת היהודית, אלא לעבודת הסמך מהם, ושזאת הדת העולמית שהם רוצים. והאפיפיור הנוכחי היום מכנס בכיכר פיטר, מנהיגים מכל הדתות, עובדי אלילים, עובדי נחשים, עובדי זה, ולצערי גם כמה טיפשים עם תליתות מאמריקה שהגיעו לשם כנציגים של היהדות, ואומר כולנו, לא משנה, כולנו בני אותו אלוהים, אנחנו ילדים של אלוקים, זה לא משנה מה הפולחן, עובדי נחשים, עובדי אלילים, עובדי שדים, וכן, והכל, העיקר הכוונה והעיקר האור, ובעצם מנסים ליצור את הדת העולמית. לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני כשנה היה כינוס במצרים, עם האפיפיור, והם החליטו שהם צריכים לעלות עוד פעם לפסגת הר סיני ולהוריד את המילה האחרונה של אלוקים. אז כן, אנחנו רואים לא בשמיים, לא מעבר לים, אל תאמר מי עלינו לשמיים, יורדנה לנו ונדעיה, כן, אמת מארץ תצמח וניתנה תורה, כן, אם בפיך ובלבבך לעשותו, אבל הם מנסים כרגע לעקור את האמת היהודית ואת האמת התנ"כית וליצור דת עולמית אחת שהיא תואמת סדר עולמי וממשלה עולמית אחת עם שלטון אחד. ולמעשה על זה מדבר רב כשאומר אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות בכל עולם כולו 9 חודשים. 9 ירחי לידה, חבלי הגאולה. איך נעבור אותם? צירי הגאולה, לידה. פשוט מאוד, תלוי בבחירה החופשית של כלל ישראל. אם עם ישראל עושה תשובה כפי שאמרנו, אז הוא לא צריך לסבול, הסבל בא להשלים, יש לו תכלית לסבל, לעצור אותנו, לעשות חשבון נפש, ולעצור כל אחד ואחד מאיתנו ולומר לנו, אוקיי, לא הולך ככה, זו לא צורת חיים שאפשר להמשיך איתה. עשה סטופ, עשה חושבים, בואו חשבון. אז אני רוצה להגיד לכם, שהנביא זכריה, יש לנו את הנביא חזקאל למד ח' ואת הנביא זכריה, ואני רוצה לגוע לרגע בנקודה הזאת. למעשה מה שיקרה זה ששמתי את ירושלים ספרה לכל האומות, כן? האומות המאוחדות יגיעו לירושלים, יצבוע לירושלים. למה? אלף סיבות. לפתור את הסכסוך ערבי-ישראלי שלא נפטר, כאילו לנסות להשכין פה שלום כביכול, אבל בעצם לא מדויק, כי זה לכאורה לפי התסריט הלא טוב, כן, שאנחנו לא רוצים שיקרה, אנחנו רוצים לבטל את הגזרה שמרחפת על ידי תפילות ועל ידי תשובה של כלל ישראל. זה שהאיראנים יבואו לפה וחס וחלילה יכבשו, ואז אומר המלבים, שיבואו האדומים כביכול להציל אותנו, ואז כשהם יהיו פה מחשבת רעה תעלה על לבבו ואומר לא בשביל להציל אתכם באתי אלא לכבוש לעצמי. ואז מופיע גם הנביא יחזקאל וגם הנביא עובדיה מדבר, כן? זה של שסדון ליבך ישיאך, כן? על אדום. אבל למעשה התוכניות שלהם הם רוצים לסכסך את הדתות. אז למעשה הם צודקים במה שהם עושים, הם באמת זה יגיע למצב של סכסוך דתות, אבל בין הנצרות לאסלאם, כשהם יגיעו ככנוניה אחת, מזרח ומערב, 70 אומות לצבוע לירושלים, הם יתחילו להסתכסך בינם למצב האסלאם ונצרות, כי ירושלים היא עיר הדתות. האסלאם ירצה את ירושלים, הנצרות ירצה את ירושלים, והם יתחילו להסתכסך ביניהם, ומה שיקרה, את השלישית האוויר באש, וצרפתים כי צרוף את הכסף, ובחנתים כי בחון את הזהב. השלישית זה אנחנו. מה זה, וצרפתים כי צרוף את הכסף? איך צורפים כסף? אתה לוקח כסף ומתיח אותו, מוציא את הנקודות השחורות, ואז הכסף מזוקק לארץ שבעתיים, עושה מזה גביע לקידוש, עושה הבדלה בין ישראל לעמים. נכון? קידוש והבדלה. רבותיי, הפחד מתיח את הלבבות,
וזה בעצם הפחד שיהיה פה בארץ ישראל, יהיה פה פחד מאוד מאוד גדול, שימו לב, אבל לא תהיה פה פגיעה. יהיה פה פחד גדול מאוד, לא אני אומר, תכף אני אגיד לכם מה המקורות שלי. פחד מאוד מאוד גדול, והערב רב, שלא מאמין בהבטחה האלוקית, ולא מאמין בתנך, ולא מאמין באלוקים, ולא מחזיק ביעקב חבל נחלתו, ואין לו אמונה וביטחון בהשם, יתפסו את המזוודות שלהם, יברחו מפה. וכשהם יברחו מפה, הם יברחו לאן? למחנות ריכוז ולמחנות השמדה בעולם, כי בעצם אנחנו הולכים לקראת שואה עולמית. הם ילכו למקום הצרה הגדולה באמת. פה בארץ ישראל, כי בציון תהיה פלטה, כל הכתוב לחיים בירושלים, כן? וכל הנותר בירושלים כאלוקים, כמלאך השם צבא, כמלאך השם צבאות, כן? למה? מכיוון שבסופו של דבר מי שיחזיק פה, יחזיק פה באמונה, כל האנושות תבין שמי שנמצא פה, נמצא פה מכיוון שיש לו אמונה וביטחון בהשם. עכשיו לא כתוב הצדיק הבוטח בהשם חסד יסובבנו, אלא בוטח בהשם חסד יסובבנו. זאת אומרת שגם אם לא צדיק, אבל הוא בוטח בהשם באמונה שלמה, אוקיי, הוא רוצה לחזור בתשובה, לא יודע מה, הוא מומר לתאבון, כרגע עושה שם, אבל יש לו אמונה וביטחון בהשם, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו. מי שלמעשה הפחד, התפקיד שלו זה להפריד את הערב רב, כמו שאומר הזוהר, שזאת התנאיה בגאולה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא שתק, כי הוא יודע שערב רב לא מגיע לאמונה. הם פשוט הסתכלו על משה רבנו כל מכשף יותר גדול, והם הולכים עם הכוח, אז משה רבנו יצליח את פרעה, אז כנראה הוא יותר חזק, הוא יקים אימפריה יותר גדולה, אז הם הולכים עם הכוח. אז לכן, הקדוש ברוך הוא צריך להפריד אותנו מהערב רב. אגב, הגאון מווילנה כותב שבאחרית הימים, אנחנו נתונים תחת שלטון הערב רב, בארץ ישראל, לפני 250 שנה, והרב הלל משקלוב, תלמידו, כן, כותב את זה בכל התור. הפרדס רימונים כותב שבאחרית הימים עם ישראל, בארץ ישראל, הוא תחת מלכות ריקנית, ריקנית מתורה ומצוות. הגמרא, כן, אמר רבי חמא, כן, אין בנביא בת שתכלה מלכות הזלה מישראל, אומר רש"י, עד שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות אפילו לא קלה ודלה. זאת אומרת שאם אני חושב שבאמת התינוק הזה שנקרא מדינת ישראל ילך, יעשה בר מצווה, יחזור בתשובה, יתחתן, יגדל, ומשם תבוא הגאולה, זה לא מה שאומרת הגמרא. הגמרא אומר, אמר רבי אלעזר ורבי שמעון, כן, אין בדוד בת שיכלו שופטים ושוטרים ישראל. זאת אומרת, שלושת רשויות השלטון, הרשות המחוקקת, הרשות השופטת והרשות המבצעת, שלושת רשויות השלטון לא יהיו. כן, הגמרא ממשיכה, אין בדוד בת שיכלו גסי הרוח מישראל. אז למעשה אנחנו רואים מה זה גסי רוח. גסי רוח זה מי שבאמת מכבד יותר את האויב יותר מאשר את בני עמו, ומעריך יותר את התרבות של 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 אומה אחרת יותר מהתרבות של עם ישראל. זה גס רוח, כן? כי בסופו של דבר, אז אנחנו רואים פה תהליכים שהגמרא בעצמה כותבת מפורש, שלמעשה מלכות בית דוד ומלכות שמיים לא תצמח מפה, היא תצמח ממקום אחר. ועל זה אנחנו אומרים, אמר רבי שמעון בן מנסיה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין בן דוד בא, אין עם ישראל רואה סימן גאולה עד שיבקשו שלושה דברים, מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. ואת זה אנחנו צריכים לבקש. הציפייה לגאולה היא חלק מהגאולה, ולכן השאלה הראשונה כשאדם נשאל, כשהוא עולה למעלה, אני מציפית לישועה. מה זה לצפות לישועה? זה לבקש מלכות שמיים, בית המקדש, ולבקש מלכות בית דוד. אני אגיד עוד משהו אחד, כתוב שראנו ליעקב שמחה, כן, וצהלי בראש גויים, אומר המלבים על זה, יש שני סוגים בעם ישראל, יש יעקב ויש ישראל. יעקב הם הפחותים שבהם. הם, אומות העולם ייתנו להם קצת שלטון, והם ישמחו בזה מאוד. אבל הישראל, שמבחינת הראש, הם לא ישמחו בזה, כי עדיין אין נבואה בישראל לא התחדשה, והשראת שכינה, ובית המקדש, ואין מלכות, ואין שמן המשחה, ואין אהרון הכהן, ואין השראת שכינה בישראל. אז הם החשובים שבהם, כי זה עיקר הגאולה. אנחנו צריכים לבקש את עיקר הגאולה, לבקש את השראת השכינה. ואני רק אסיים בדבר אחד. אני מבין ש...
הזמן מאוד קצר, אז אי אפשר להאריך יתר על המידה. באמת, באמת, מה שהולך לקרוא זה שהם יסתכסכו, חרב איש באחיו תהיה. חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי. מי זה רועי? רועי אומר, המלבים זה מוחמד שחושב שהוא רואה מטעמי. וגבר אמיתי זה ישו שחושב שגם הוא אלוקים והוא אמית שלי. חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי, אומר המלבים, שהם ילחמו אחד בשני על אדמת ישראל ופה תהיה מהפלה שלהם. יהיו פה סבבים. אז נכון שיהיה פה פחד גדול. הפחד, התפקיד שלו כלפי הצדיקים זה להכין אותם לעולם החדש של המשיח. ובאמת, באמת, מצד שני, לסלק את הערב רע מתוך עם ישראל. אבל מה זה צרפתים כצרוף? זה צרפתים כצרוף את הכסף. מה זה בחנתים כבחון את הזהב? איך בוחנים זהב? לוקחים את החול ולוקחים עם האבנים והם פשוט מנערים אותו. אז פעם ישמעאל ינצחו ופעם אדום ינצחו וברגע שזה יקרה, אז יהיו אנשים שיזלגו כאילו כביכול מהיהדות לכיוון האסלאם, יגידו, אוקיי, האסלאם מנצח, כנראה שהם הצודקים. לא, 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 הנצרות מנצחת והקדוש ברוך הוא פשוט מנפה אותנו. והשארתי בקרבך מעני ודל וחסו בשם השם שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. אנחנו צריכים לדעת את התהליכים האלה, מסיבה אחת צריכים לדעת שאנחנו צריכים להחזיק חזק, יעקב חבר, הקדוש ברוך הוא הולך לנער את החבל, הניסיונות של הכי טעמים עוד לפנינו, וצריכים לדעת שהבוטח בהשם חסד יסובבנו. ואיך אומר דוד המלך, בהמות אני עמך, תמיד אני עמך, אני לא עושה חשבונות, לא רואה כלום, אני לא רואה ממטר, אני איתך, נקודה, בהמות אני עמך, תמיד אני עמך. אם דוד המלך נותן לנו את ההוראה, איך, ואנחנו יודעים שהלמדה פושעים דרכך וחטאים אליך ישוב, ודוד המלך מבקש להיות מורם ורבם של בעלי תשובה, אז הוא מורנו ורבנו, דוד המלך. וזו הנקודה, הנקודה היא שבאמת הקדוש ברוך הוא מנער את החבל, ואנחנו צריכים להחזיק חזק באמונה, בהבטחה הנבואית, בתנ"ך, ובדבר השם, ובעזרת השם יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה. גדל והתקדש שמי רבה, ועלמה דיברה כרותה והמליך מלכותה ויצמח פרוקנה ויקרב משיחה וחייכון ומכון וחד לכל בית ישראל ועגלה וזמן קרי ואמרו אמן. העולם הוא עמי עמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה בריחו לעולם עם כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה ונרן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון עסקין ואוריתה קדישתה דיבטרה עדין ודיבחולתה ואתה יהה לנה על הון רחון חינה וחסדה ורחמה קודם מראה שמיה והראה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה ורבועה וגולה סליחה וחפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום עם רומא וברחמה ועושה שלום עלינו כל עמו ישראל. Amen.